אם גם אתם מתוסכלים שתמונות הסמארטפון שלכם יוצאות מדי פעם מטושטשות, הנה שלוש סיבות אפשריות וגם הפתרונות שלהן. ייתכן שהעדשה שלכם לא נקייה. הסמארטפון שלנו נמצא בכיס רוב היום, או מסתובב לו בתיק במקרה הטוב, והעדשה פשוט מתלכלכת. אז אפשר לנקות אותה עם כל תכשיר ניקוי של עדשות שיש לכם, ואם אין לכם, אז בד מיקרופייבר טוב, ממש כמו זה של המשקפיים, יעשה את העבודה. יכול להיות ששכחתם ללחוץ על כפתור הפוקוס? אל תשכחו את הלחיצה הזו על המסך. היא מקדימה את לחיצת הצילום, ובעצם היא זו שקובעת שיהיה לכם פוקוס איפשהו בפריים. האפשרות השלישית והמתסכלת ביותר היא שפשוט אין לכם מספיק אור. צילום במקומות עם מעט אור יגרום להורדת מהירות התריס ולכן לטשטוש של כל דבר שזז. אז לכאורה לא תהיה לכם בעיה לצלם וזה במקום חשוך, כי הרי הווזה לא זזה. הבעיה היא שהיד שלכם זזה, ולכן כשאתם רוצים לצלם דוממים תצטרכו להניח את המצלמה על חצובה וכך למנוע את הרעד של היד. אם אתם רוצים לצלם בעלי חיים או בני אדם, ובמיוחד ילדים קטנים, תצטרכו לדאוג למקור אור נוסף. ואם אתם רוצים לשמוע על עוד הברקות שלי, ייכנסו לערוץ היוטיוב, אני כמובן ממליצה להירשם כמנויים ולהתעדכן. כמובן שאשמח לראות אתכם אצלי בסטודיו לסדנאות קצרות ואפקטיביות, שיעזרו לכם ליצור תמונות וסרטונים ובכלל נראות מעולה ברשתות החברתיות.